נתחיל קודם כל, אתם מייצאים, אתם מסתובבים בעולם, הסחורה שלכם מסתובבת בעולם. האם אנחנו, על פי הנתונים שבידכם, אני אתן לך כמובן את רשות הדיבור הראשונה, האם המשבר, כולם רוצים לדעת, האם לדעתכם המשבר כבר מאחורינו, או שאנחנו, האם אנחנו ב-U, האם אנחנו ב-W, האם, איפה אנחנו? אני אענה, אבל זה לא מחייב... זה מחייב רק את אינטל. לא, לא, אין לי קריסטל בול, בסדר? אני חושבת שאנחנו ב-W לדאבוני הרב, אני חושבת שאנחנו ראינו יציאה... רק מיקרופונים צמוד לפיות, תמיד. אנחנו ראינו יציאה מאוד מאוד מהירה מהמשבר של 2009. אני לא חושבת שהצעדים שנעשו ברחבי העולם יצרו מקומות עבודה. אני חושבת שהושקע המון כסף בניסיון לשמר מקומות עבודה, אבל במיוחד בארצות הברית ובאירופה המצב בארץ קצת שונה. אני מאמינה שאנחנו ב-W. כלומר המשבר לא חלף. לא. יש מישהו שרוצה לערער על התחושה הזאת? לערער לא, אבל להוסיף, גם לא רק המשבר העולמי, אלא גם המשבר המקומי או האזורי משפיע על הייצוא. ואנחנו כחברה שמייצרת ומייצאת דרך חברות אחרות בעניין של כלי רכב וחיווט לרכבים, במשבר האחרון שהיה לנו עם טורקיה, אנחנו היינו כמעט הראשונים שנפגענו בנושא הזה, אפילו הובינו לחלק מפיטורים מהעובדים שלנו, בכלל עצירת פרויקטים מסוימים, לייצוא הביטחוני לטורקיה. כאן אנחנו כבר באים לא לבעיות של כל העולם, אלא לבעיות שלנו. כן. התנהגות שלנו, התנהגות של השכנים שלנו, היא מביאה לעצירת ייצוא מהמדינה שלנו למקומות אחרים. טורקיה. למשל. אז הנה, אז יש לנו שני סוגים של בעיות. מי שרוצה, בבקשה, תרגישו חופשי. אל תחכו שאני אתן לכם רשות דיבור. כן, האמת ש... חיים, גם אתה לא. אמרת שיהיה מעניין אם יהיו דעות חלוקות, אחרת אם כולנו נחשוב אותו דבר, אז אני אנסה ככה בכוח. קודם כל, אתה יודע, ביקשת תחזית, ואני חושב שהיום הרבה יותר קשה לתת תחזיות, במיוחד לתת תחזיות לגבי העתיד, זה עוד יותר קשה. אז אני לא אתן תחזית, אני דווקא אנצל מידע שנמצא בידיי. מעבר למה שאני עושה בסקייביש, זה נמצא בהנהלה של ארגון של 17,000 מנכלים, שנקראת YPO, הון מנוהל של בערך 4 טריליון דולר, כנראה מייחד באמת או מרכז את רוב המנכלים המובילים בעולם, ועשינו מחקר. מ-2009 התחלנו לעשות מחקר, שהיום גם מפורסם באקונומיסט וב-CNN וכולי. המחקר הוא לפי אזורים, ואנחנו שואלים את המנכלים לא מה דעתם, אלא מה הולך לקרות בעוד רבעון. אז בכל העולם, חוץ משני אזורים, כל המנכלים אומרים שהם צופים מעטה, הם לא יגייסו אנשים והם לא יעשו השקעות. אז זו אינפורמציה שיש לנו, חוץ משני אזורים, ושני אזורים הם אסיה ואפריקה. אז אני לא בטוח שאנחנו ב-W בכל העולם, יכול להיות שאנחנו ב-W ברוב העולם, ודווקא המשבר בעולם יוצר גל בשני מקומות שזה אסיה ואפריקה. אתה מסכים איתה חלקית, יש חלקים בעולם שבהם אתה חושב שהמשבר נגמר וההתאוששות בעיצומה. כמו כל גל, שמקום אחד יוצר שקע ומקום שני יוצר דווקא עלייה. דעות נוספות? כן, אני לא חושב ש... יש לי אולי את הפרספקטיבה שיש למרק או לאינטל, אבל מהמבט הצר שלנו, העסק, המצב באפריקה למשל, בהשקעות שנעשות באפריקה, הרבה יותר זהירות השנה מאשר היו לפני השנה הקודמת, קשה לי לצפות מה יהיה בשנה הבאה, נראה כאילו שבאמריקה הלטינית יש איזשהו בום קטן בהשקעות ברבעון השלישי והרביעי, אבל כבר אמרו מזמן שהנבואה ניתנה לטיפשים, ואם אני צריך להמר, אני מאמר שהמשבר לא חלף, ושהוא יחזור איפשהו בשנה הבאה. טוב, מי שעוד לא דיבר עד עכשיו, אם אני זוכר משיחה מקדימה, אתה אמרת שבאפריקה הם זהירים יותר ממה שאפשר לחשוב, ויש כאן אחד שהוא חסיד הפריצה לאפריקה. טוב, אני... יש לו זיכרונות מאפריקה. כן. אני יכול אולי להוסיף שבתחום התשתיות, דווקא משבר יצר הזדמנויות. אנחנו רואים הרבה מאוד גופים ומדינות שבתור ניסיון לחלץ ממשבר דווקא משקיעים יותר ממה שהשקיעו בעבר בתשתיות. הבנק העולמי מפנה הרבה יותר משאבים לתחום תשתיות מים, תשתיות אנרגיה. אנחנו רואים את זה גם באפריקה, אנחנו רואים את זה גם במזרח אירופה.
אנחנו גם רואים את זה באמריקה לטינית ומרכז אמריקה, רק ששיטות המימון השתנו. ועל זה אנחנו צריכים לתת את הדעת. אני חושב ש... אני לא בטוח עד כמה ישראל ערוכה להתמודד עם ההתעוררות בתחום התשתיות מול הרבה מאוד גופים מערב אירופאים וסין, שהם ערוכים הרבה יותר טוב מאיתנו במימון של ההזדמנויות עסקיות שמתעוררות בתחום התשתיות הקונבנציונליות, כן? וזה אחד מהנושאים שבעיניי... מה היית רוצה שיקרה? תראו, אני חושב ש... לתת ככה צד מספרים. התעוררות הצורך בהקמת תשתיות באפריקה גרמה לסין להפנות בסביבות 100 מיליארד דולר בשנים הקרובות בתחום התשתיות. אתה לא מצפה שממשלת ישראל תפנה סכומים כאלה. לא, אבל כל זה כדי לעורר וכלעודד את הייצוא של חברות סיניות להתמודד בפרויקטים של תשתיות באפריקה. תשתיות מים, תשתיות אנרגיה, כבישים, רכבות, כל תחום שאתם יכולים רק לחלום עליו. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים על הפעילות של ישראל בתחום של עידוד ייצור או ביטוח סיכוני ייצור, אנחנו מדברים על תקציב של, אם אני לא טועה, קרוב למיליארד דולר. זה פחות או יותר התקציב של אשרה עבור עידוד, כן, ביטוח ייצור. ביטוח סיכוני סחר חוץ. כן. אז הפערים האלה באים לידי ביטוי בצורה מיידית. היית רוצה שישקיעו בזה, שהממסד ישקיע יותר? אין לנו ברירה. אנחנו בסופו של דבר מגיעים לכל אותן מדינות, איפה שלישראל יש הרבה מאוד מה להציע, הרבה מאוד טכנולוגיות ישראליות יכולות למצוא את עצמם בפרויקטים, בתחום המים, בתחום האנרגיה, בתחום התקשורת, אבל לא מספיק העבודה המבורכת של להגיע ללקוחות, צריך לתפור את חבילת המימון המתאימה. ברשותך, אני כאן אעביר את הכדור למי שרוצה לקחת אותו. אין מספיק מימון, הוא אומר. נכון, אין מספיק מימון, ואני חושב ש... לא, עכשיו כולכם תתחילו לבכות שאין מספיק מימון. לא, אנחנו בעודך נבקק, ואני חושב שגוסטב ועוד מצבו טוב. אני, אולי אנחנו חמורים, ואנחנו אינקומפיטנטים, ולא הצלחנו להשיג מאשרה דבר וחצי דבר. הבאנו לאשרה, אני אומר את זה בבחינת צ'לנג', אמרתי את זה גם לשר האוצר, הבאנו לאשרה חוזה לא כל כך, לא עם איזה אופרייטור מסכן באפריקה, הבאנו עם ממשלת פנמה ולא הצלחנו לממן אותו. מימנו אותו בעצמנו. יש לנו, באנו עם הרצון לתת אשראי למפעילים סלולריים באפריקה. הערכה שלנו הייתה שאנחנו יכולים להגדיל את המחירות ממדינת ישראל ואנחנו מייצאים פלדה ממדינת ישראל. בערכים מוספים די גדולים, ביקשנו איזשהו מסגרת לאשראי והיו מאוד נכבדים אלינו, קיבלו אותנו יפה, לא מצאו מסגרת. זאת אומרת, עד לשלב זה, אני לא יודע אם אנחנו באמת, באמת חמורים גדולים, רגע, והעסקה... או שאין מסגרת, לא גרוש. העסקה לא. מתבצעת או לא? לא, לא מתבצעת. כי אתה לא יכול לעמוד בזה. 60-70 מיליון דולר מימון בעצמי. דיברנו כאן על בעיות שונות, אחד זה מימון. בחול, ואחד זה סיוע לאזורים שזקוקים לסיוע נקודתי כדי לתחזק אותם. אין לי ספק שהמימון הוא אחד המרכיבים החשובים בייצוא, אבל לא החשוב ביניהם. בעיניי, פתיחת שווקים חדש. אתם, איפה אתם, את החלקים של הייצוא, איפה אתם עושים? אור עקיבא וכרמאל, זה המקומות שלנו. אני רואה שפתיחת שווקים חדשים, ושהמדינה מסייעת בדברים האלה, זה מאוד חשוב. אני התלוויתי בשני ביקורים לחוץ לארץ. אנחנו עובדים בשנת 89-90 ברוסיה, אבל ראיתי בביקור שהתלוויתי להשר פועד לפני כמה חודשים, שפתח לנו דרכים, נתן לנו גיבוי, גם גיבוי כשנחתם חוזה, אז אנחנו נשתמש בזה. התלוויתי לביקור של נשיא המדינה לדרום קוריאה. ובביקור הזה, אני אומר לכם, כבר בשביעי לחודש מגיעים את העובדים שלנו לישיבות בתל אביב על מנת לפתח איך לעבוד מול חברות קוריאנות ברכב. כי יש רכש גומלין, ואם אנחנו נעשה את זה, אז נעשה קפיצת מדרגה מאוד גדולה ונביא הרבה עובדים למפעלים שלנו. סיוע